להגיע אליהם גם במקומות האלה. הכללים השתנו. זה הישג מטורף. הכללים השתנו. כן, גברתי. שלום. כיבוש עזה יוביל לרצח. וואו, מזמן לא היה. אוי אוי אוי. איזה ארגון. רגע, שנייה. רגע, תן לנו. תן להם. בסדר. מתי נגיד די? אני עכשיו אומר די. תודה. לא, עכשיו אני אומר די. לא. את לא פטריוטית. טוב, בואו, תוציאו אותם בבקשה, גלוש, תודה, תרדו. מאוד מפחד. אני חושב, ינון, אני לא רוצה לרמוז, אבל אני חושב שהייתה עזרה מבפנים, הוא יושב שם. אני מודה. הנה החבר'רת. בסדר, עשיתם את הקטע, כן, בסדר, כן. תודה רבה. תודה. חבר'ה, אחרת אני אבקש מהקהל להוציא עשיתם אתכם. הצגה, יאללה. תודה רבה. חבר'ה, אחרת אני אבקש מהקהל להוציא אתכם, זה יהיה פחות נעים.